הצלה. דחוף, 6545, אוקיי? הוא ירוי, תגידי איפה. דרתי, אני פצוע, כל הרכבים מתפוצצים. רכב חמושים, מלא מטענים עליו, מלא אמל"חים עליו. אני לא יכול, יושבים עלינו פה כתובים. Plus d'un an s'est écoulé depuis ce matin-là. Ce matin qui a fait vaciller tout ce que nous croyions savoir du chaos et de l'ordre entre notre sécurité et la guerre. Ce qui a changé à jamais notre mémoire collective et laissera en nous une profonde cicatrice. Jusqu'à ce que nous trouvions un peu de réconfort au travers de ces héros. Le 7 octobre, des milliers d'appels au secours convergent vers ce central téléphonique. Ils apportent un autre regard, une autre perspective sur la journée la plus tragique de l'histoire de ce pays. Notre première question est simple. Où étiez-vous à 6h29? 6:28. אני ישן. מתכוננים ליום מאוד מאוד גדול ומיוחד, הבר מצווה של הבן שלי, שאמור להיות בשמחת תורה בבוקר. הארגזים של הוויסקי מוכנים, הכיבוד לבית כנסת מוכן, ואז ב-6:29 העולם מתהפך. 6:29 אני מתעורר בעצם מההתראה הראשונה באפליקציה בפלאפון. צבע אדום, אזור עוטף עזה, שדרות, אולי... ממש שלנו לא משהו יותר מדי... Ce sont les premières alertes et les premières réponses. באירועים כאלה אנחנו מכילים די מהר, זאת אומרת התגובה היא אוטומטית. Voici les images du central dans les premières minutes de l'attaque. La carte de la région sur les écrans est en rouge, mais personne n'est vraiment surpris. בעוד אזעקה, לאט לאט זה עולה ועולה ועולה. מעיל קסדה, עליתי על האופנוע ויצאתי לכיוון המוקד. Quelques instants plus tard arrive le premier appel. בשעה 6:40 ומשהו בבוקר מתקבלת שיחה ממתנדב שמדווח שהוא ברח מאיזושהי מסיבה והוא נתקל בתאונת דרכים, הוא רואה מולו תאונת דרכים. פה בעוטף, תאונה, יש בה מלא נפגעים, קורה כל שנייה תאונות. תגיד לי באיזה כביש אתה נמצא בדיוק? אני על כביש 2, 3-2, מפלסים. זה שבת בבוקר, שמחת תורה. Le standardiste demande aux secouristes de passer en mode caméra pour avoir une meilleure compréhension de la situation. En fond, on entend des voix de civils en détresse. Ces gens ne comprennent pas encore ce qui est en train de se passer. En parallèle, le standardiste essaye d'avoir une estimation de l'ordre de grandeur de l'événement. On entend beaucoup de tirs pendant la conversation. Le standardiste demande aux volontaires de fuir ou de se mettre à l'abri. Cet endroit sera l'un des pires et des plus dangereux de cette terrible journée. 50 personnes y seront sauvagement assassinées ou emmenées en otage à Gaza. ואז מתחילים להתקבל דיווחים גם על יריות בשדרות. אני באזור של הירי, ובבקשה לא להתקרב לאזור הזה. יריות, עכשיו יריות זה כבר לא הסלמה של... עדיין לא מצליחים להבין בדיוק מה אירוע, מבינים שמשהו חריג מאוד מתרחש, כמובן המתנדבים כבר בסדרות, כבר יוצאים להגיב. Neochai Darshan, volontaire à United Datsala, est l'un d'eux. C'est une conversation de l'une des compagnes d'un des volontaires, parti lui aussi répondre aux appels. Elle est stressée et lui fait de son mieux pour le calmer. Quelques secondes plus tard, la voiture de United Datsala, en route pour répondre à l'appel, est touchée par les tirs des terroristes. פתאום ב-6:45 מעירים אותי. החתן שלי אהרון מעיר אותי ואומר לי, יורים על מתנדבים שלנו. À ce stade, les appels ne cessent plus. À Sderot, Chaim Sassi, volontaire de l'organisation, est blessé par balle. À Ofakim, le paramédic de l'organisation entend des coups de feu. Il a du mal à comprendre d'où cela provient. אני לא מצליחה לתפוס את המוקד משטרה. באותו זמן אתה כבר פה, אתה עדיין שם. אני לא פה, אני עדיין בפינה של הראש שלי, עוד מדמיין שהנה עוד רגע האירוע נגמר ויש בר מצווה. Eli Bir, le président d'United Datsala, pense à ce moment-là la même chose. אמרתי, אירוע של שעה, סוגרים אותה, אחרי שעה אני חוזר. הגעתי למוקד, אני רואה פה כאוס. Voici des images prises en temps réel.
המערכת הטכנולוגית, המערכת שוב, מתחילה להיות בטרפת של אירועים שנכנסים אחד אחרי השני, אירוע פח"ע, אירוע ירי, אירוע פח"ע. אני פצועה, ירי. פצועים? איפה? ירי. אני מתנפל בבצוע ירי. אז אמרתי, רבותיי, קודם כל, תביאו את כולם לפה. האנשים הגיעו לתגבר ישר מהתפילה, מהסעודות, איפה כל שהגיעו. איך שהם באו, התיישבו והתחילו. אני באתי ישר מהבית, ישר התיישבתי פה. Maintenant, les éléments se déchaînent. Les appels arrivent de partout. De Netivot, de Sderot, de la Nationale 4, des localités du pourtour de Gaza et du quartier à Geffen, à Ofakim, d'où les sauveteurs essayent d'extraire le plus grand nombre de blessés. La détresse prend de l'ampleur. מי יפנה אותו? לא, אנחנו צריכים להישב פה לטפל, אין לנו פה אנשים לטפל. אין לך פה מד, אין פה כלום, מי יטפל פה בפצועים? יש לי פה עוד פצוע, מוקד. אני מבין שאנחנו לא מקבלים תשובות מהמשטרה, אנחנו לא מקבלים תשובות ממד"א, אנחנו לא מקבלים תשובות עוד באירוע של תאונת דרכים ב-6:59, המשטרה לא עונים לטלפון. אנחנו לבד, אין עם מי לדבר. אין כלום. אף אחד לא הנחה איפה להיות או איפה לא להיות. הדבר היחיד שהיה זה נפגעים בהמונים בכל מקום, אפוקליפסה. 7 הרוגים, 8, 9, 10, פאק, אלוהים, פאק. יש פצועים, אני בא, מוטי, רגע, זה חיילים. רגע, מוקד, אני נכנס לבית, נותן לך דיווח ראשוני מתוך הבית. אוקיי, בזהירות כמובן. אוי, לא. כשאני מתמודד עם מתנדבים בשטח שזועקים ואומרים יש פה מלא נפגעים, אנחנו צריכים עוד כוחות, ואני מתחיל להוציא אמבולנסים מירושלים וממודיעין ומאשדוד ומבני ברק ומכל ומהשרון, ואני מתחיל להזרים אותם דרומה, אני יודע שאני שולח אותם לתוך קו האש. Nous reviendrons sur les hésitations et les dilemmes qui hantent les décideurs durant toute cette journée. Mais maintenant, les volontaires commencent à arriver dans le sud. Ceux que vous voyez sur ces images seront les premiers à partir. Avi, de la fameuse ambulance 54, fera des allers-retours sans arrêt, opérant seul la plupart du temps, sous un feu ennemi incessant. David Bader, qui se tient ici aux côtés d'Eli et qui partira plus tard au sud, tombera sur des terroristes dans Sderot, avant de faire demi-tour et de partir vers la bordure de Gaza. מתנדב שלנו, דיוויד באדר, איתי בקו פתוח עם הווידאו שלו, עושה סריקה של אחד מהזירות המרכזיות שם. הוא עובר רכב, מיגונית, ספרתי איתו על זה 25 הרוגים בערך. ואני פתאום אני קולט במרחק של איזה, לא יודע, אולי 50 מטר, אני קולט כתום על הכביש, לנו יש הפרעה עם כתום. הוא רץ לכיוון, ואיך שהוא מתקרב, אני מזהה שזה וסט של איחוד הצלה. תסתכל על השם, יש לכל אחד תג שם. רואים את השם של הרופא. אני אומר, יאללה, יש פה מתנדב שלנו, רופא, שמן הסתם היה פה, טיפל, אלוהים יודע מה נהיה איתו. מתנדב אחד שלנו כבר נורא בסדרות, עוד מתנדב פה מבחינתי, באותו רגע זה מתנדב הרוג. Seulement après de longues minutes, il apparaît que le médecin a été enlevé, blessé par balle, puis attaché à un poteau au carrefour des portes du Negev. Il est retrouvé encore en vie et est emmené à l'hôpital. עכשיו, החתן שלי, אהרון, הוא כבר שמה. אהרון אומר, בלגן אטומי, אסור להיכנס. הוא נצור. לא יכול לצאת למתן, יש שם חוליה שמסתובבת בתוך היישוב. אשתי אומרת, אני יורדת למטה לעזור. אני אומר לאשתי, תגידי, את נורמלית? אנשים מתו שם. ואני פה במוקד, אני יושב פה מאחור, פה. היא אומרת לי, כן, אמא שלי ניצולת שואה, אף אחד לא היה בשביל המשפחה שלה. אף אחד לא בא להציל אותם, אני הולכת להציל אחרים. זה התפקיד שלי כפרמדיקית. היא לקחה את האקדח שלה, היא ירדה דרומה, והיא אמרה לי שלום. אני לא ידעתי אם אני אי פעם אראה אותה שוב, ואז הבת שלי, אביגיל, אומרת לי, אני גם יורדת. והבת השנייה ליבי אומרת, והחתן שלי השלישי, כולם אצלנו בבית חופשיים, ואני יושב פה. אני מתחיל להתבהר לי פתאום ב-9:30, 10. אני פתאום מבין שזה מלחמה. Dovi fonce tout droit au central. Et lui aussi comprend que c'est la guerre. אני נוסע על כביש בגין, אני מסתכל ימינה ושמאלה. כולם במכוניות דתיים, על מדים. ואני שומע ברדיו, אני שומע ברדיו, אומר שחדירת מחבלים ליישובים רבים בדרום, ואני כבר יודע מה התוצאות פה, ואני חושב לעצמי, אני גדלתי על זה,
על הסיפורים של ההורים שלי של מלחמת יום כיפור. וזה מה שעובר לי בראש. זה מה שעובר לי בראש כשאני מגיע לפה. ופשוט לעבור למצב רובוט. עבר למצב אוטומט. Un peu plus tard, Dovi sautera à pieds joints dans la tourmente. Au central, Zvi dirige la permanence et passe un appel comme quoi l'une des équipes de United Hatzalah se trouve au carrefour des portes du Negev. Soudain, Elad, médecin officier général, bondit. זה ה-DNA של המתנדבים האלה. נכנסו 1,000 מתנדבים היום הזה. ביממה וחצי, סליחה. Ces volontaires arriveront presque partout. Au carrefour Herzl, ils ouvriront un premier mini-hôpital de campagne pour trier les blessés. À Ofakim, avec un point de rassemblement des blessés à la station de police de la ville. אין בעיה, בסדר. כמה אמבולנסים אתה צריך? כמה שאתה יכול. אוקיי, בסדר, אנחנו דואגים לך לאמבולנסים לשם. בסדר גמור, 100%. Sur les routes plus tard, ainsi qu'aux portes du kibbutz. אני נמצא בכפר עזת, אנחנו חייבים פה אלונקות, החבר'ה פה מאלתרים קרשים בשביל לפנות פצועים. האנשים האלה פעלו סביב השעון במסירות נפש מטורפת, להגיע לכפר עזה ולבארי. הם צריכים שם בנקודת החבירה ציוד ALS, אם יש לנו זה גם יעזור להם, ואני גם אשמח לקצת שתייה למה אנחנו מתים פה, וזהו. כל הפינויים, ואני אומר את זה באחריות, כל הפינויים, דבוקות של אמבולנסים, של 4-5 אמבולנסים בשיירות, מהשיירים הצהובים של כפר עזה ובארי, באמבולנסים שלנו, בתאום עם 669, בתאום עם הכוחות של הצבא, אזרחים, חיילים, ילדים, כולם באמבולנסים שלנו החוצה, תחת אש. כמה שעות היית פה? 14 שעות, מ-7 בבוקר עד 9 בלילה. Durant tout ce temps, Danny est resté assis derrière la table du standard téléphonique, sans bouger. יש לי נתן בחלץ. עכשיו. יש לך כרגע נתן בחלץ? Surveille et sait exactement où se trouve chaque ambulance. 6-9 אני שומע, רגע, זה בסוף. כאילו הייתי פה 14 שעות, לדעתי לפחות איזה 3 מתוך זה אני זוכר. גם בימים אחרי זה, לא יודע אם זה הדחקה או משהו כזה, אבל... Mais l'événement suivant, il ne l'oubliera pas. בחורה התקשרה אליי ואומר לי שירו באבא שלה 6 כדורים, אם אני זוכר נכון. אבא שלי מדמם למוות כבר מעל כמעט שעה. באותו רגע אם נשלח לשם כונן, אז יש מצב שהוא מת. יש כרגע מחבלים שמסתובבים ברחוב, אז כרגע להציג כוננים זה בעיה. Danny essaie de gagner du temps pour sauver Victor, le blessé jusqu'au moment où il pourra enfin envoyer des secours jusqu'à lui. שלחתי לה קישור למערכת שלנו של וידאו, אפשר לעשות שיחת וידאו איתם דרך המחשב. תראי לי את הוידאו, נסי להרים את הרגל, לראות אם מבט מתחת יורד אותה. אלתרתם? כן, ברור. חובש טוב, חובש מעל טרורים. אצלנו בדרך הטלפון זה עוד יותר... אם מהיד הזה מדמם לעשות חסימה מעל הכדור שביד. מי על הפקים? Pour Victor, l'histoire se finit bien. Grâce au suivi par téléphone, le paramédic et les secouristes qui arrivent jusqu'à lui réussissent à l'évacuer à temps. Il lui sauve la vie. Voici d'autres conversations enregistrées. בן שלי היה במסיבה ברעים, והוא מסתתר עם הבת זוג שלו בתוך מכולת אשפה. כרגע גם כונן לא יכול לעזור לו מבחינת ביטחון. Un autre appel arrive jusqu'à Tzvi, qui dirige le centre d'appel à ce moment-là, à la fin de cette folle journée. Il restera jamais gravé dans sa mémoire. היי צבי, מה קורה? זה שלום, מנתן 40. אנחנו נמצאים פה בכפר עזה. צה"ל הוציא לנו 2 תינוקות, בני 10 חודשים תאומים. כרגע צריך לדעת מה לעשות איתם, לפנות אותם לבית חולים. איפה ההורים שלהם? ההורים שלהם נרצחו. תגיד לי, בכמה פניות לדעתך טיפלת באותו? לא יודע ולא יודע לספור, אבל אלפים של פצועים. כן, אלפים לדעתי. האמבולנסים עשו הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, למסוקים, לבתי חולים. ואני גאה במה שעשינו. אני יודע שעשינו את זה בצורה לא פורמלית, ויכול להיות שלקחנו סיכון מאוד גדול, יכלנו גם להיהרג. ברטרוספקטיבה, כשאני מסתכל כמה מאות רבות של אנשים ניצלו, אז זה בסוף השליחות האולטימטיבית. 3 étoiles sont dans le ciel, et comme le veut la tradition, la fête est sortie. De l'autre côté de la baie vitrée au centre d'appel, on accueille la sortie du Shabbat. Alors que la nuit tombe sur le pays meurtri,
qui pleure des milliers de morts, de blessés et d'otages.